ואני נורא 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 שמח להיות כאן כי כמו שנאמר לפני כן בילינו המון המון זמן שנתיים בערך וכתבנו ספר ביחד וזאת הייתה באמת אחת החוויות המופלאות ביותר באמת בחיי זה לא מוגזם. Okay. עכשיו כשכתבתי את הספר על ההשוואה בין בובר לבין השל, יחד עם אפרים, מדי פעם אפרים הציע, הציע שאני צריך לכתוב על זה ספר, כי, כי לא פעם, כלומר הסתכלנו על שירים של השל, בסופו של דבר עשיתי מה שאפרים הציע, ואז כתבתי ספר, <laughs> כת... זהו, וזה... בהתחלה באמת היה לי קשה, זאת אומרת, מה, איך אתה כותב ספר על שירים שיהיה איכשהו אקדמי, אז אפשר, ואז כתבתי את הספר על זה. ועל זה אני חייב לומר לך תודה, כי, כי בלי העידוד הנעים שלך, מן הסתם לא הייתי עושה את זה. עכשיו, תראו, לרוב את אברהם יהושע השל מכירים בגלל הכתבים שהוא כתב כשהוא כבר היה בארצות הברית, אוקיי? אבל לפני שהוא היה בארצות הברית, הרי הוא באמת נולד בפולין, ואחר כך הגיע לאוניברסיטת ברלין, ו... לפני המלחמה אז הוא נאלץ לברוח, אוקיי? וכמובן חלק גדול מהמשפחה שלו באמת נספתה בשואה. עכשיו הספר השירים, השירים שלו, הוא כתב כשהיה בברלין וכשהיה לפני כן בווילנה. עכשיו בשירים שלו בא לידי ביטוי באמת, אני אה, אה, לא יודע, לקרוא לזה, כלומר, לא אה, יודע, בלאגן, אבל באמת כל הוויכוחים הפנימיים שלו עם אלוהים, המון המון ביקורת על אלוהים, המון המון ביקורת על עצמו, המון ביקורת על המשפחה. עכשיו, העניין שבעצם כשאתה קורא את השירים, אתה מבין יותר טוב את הדברים שהוא יכתוב כשיהיה אחר כך, אוקיי, בארצות הברית. כי, כי, כי למעשה, כלומר חלק מהנושאים הם נושאים שאיתם הוא התמודד כבר כשהוא היה צעיר, אוקיי? Okay? המון נושאים שקשורים בעצם לאלוהים ולאנושות וליעדים של האנושות וכל הדברים האלה באמת הטרידו אותו מההתחלה. עכשיו, אתם <אז> רואים שבטי דפים, כלומר נשבעתי שהפעם אני <אז> אדבר <אז> איתי <אז> מתוך קריאה כי אחרת אני מתחיל לדבר ואלוהים יודע. עכשיו, עכשיו זה לא מצחיק זה עצוב עכשיו מה שרציתי לומר כשהוא היה צעיר למעשה אנחנו מדברים על אדם שמיועד היה מיועד היה להיות כמו אבא כמו סבא סבא של סבא בני דודים אמור היה להיות אדמור עוד אדמור אחד באמת אברהם ישוע השל זה שם כמו, כמו של פירמה כזאת, כלומר, יש המון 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 אברהם יהושע השל, כי אוקיי? זה המשפחה על שם הסבא סבא סבא שהיה באמת אחד האדמו"רים, באמת שבאו קצת אחרי אוקיי? אבל שם טוב, אוקיי? אבל הבחור הזה החליט לא לעשות את מה שביקשו ממנו, מה שציפו ממנו ולמעשה הוא פרש מה, מהיעד, אוקיי? שהמשפחה, מהיעדים שהמשפחה התבאתה לו. עכשיו, והלך ללמוד בווילנה, כי צריך תעודת בגרות, נכון? כדי להיכנס לאוניברסיטה, הרי לפני כן חסיד, חסיד, אבל לא, לא היה לו לימודים פורמלי, אז וילנה ואחר כך אוניברסיטת ברלין. עכשיו, בתקופה הזאת שהוא נמצא בווילנה ואחר כך באוניברסיטת ברלין, הוא מצטרף לקבוצה של משוררים, אוקיי, יונגה וילנה, הצעירים של וילנה, והצעירים האלה, זה מה שמעניין, שלמעשה הקבוצה היא של אנשים מכל מיני סוגים, סוציאליסטים, קומוניסטים, הכל, החברים האלה נמצאים שם, וגם השל צריך כמובן הוריד לחלוטין את הקפוטה או את הבגדים החסידים, והוא מצטרף אל הקבוצה הזאת. עכשיו, כשהוא כותב שירים, השירים שלו מביאים לידי ביטוי באמת את כל מה שמתחולל בתוך נפשו. וזה, אני כתבתי, זה באמת מעניין, אוקיי? עכשיו, אה, בדף, אוקיי? אה, חייבים לומר ששירים רבים משבחים את אלוהים ומברכים על יחס האל כלפי האדם. אבל שירים אלה אינם רוב השירים, אוקיי? ורוב השירים מטיל אשל ביקורת קשה, התשומה על אלוהים, אוקיי? השם החלק הראשון של הספר, יש שישה חלקים לספר הזה, אוקיי? שם החלק הראשון הוא האדם הוא קדוש, הוא מתחיל בתיאור היחסים בין האדם לבין אלוהים. ביחסים אלה יבואו לידי ביטוי לאורך כל ספר השירה. אחד המוטיבים המרכזיים יהיה הסתר הפנים של אלוהים כמובן. בשיר הראשון ששמו אני אתה, וזה באמת מה שעשיתי עם אפרים, נכון, אני אתה כמובן זה בובר, אוקיי, אבל אני אתה של אשל הוא לחלוטין לא בובר, אוקיי, אני אתה, סליחה, אני אתה אחד, אחר שני בתים הראשונים, בהם הוא מתאר את עומק היחס בינו לבין אלוהים, יחס בו כמעט מתבטל ההבדל בין השניים, השל שואל, אני לא אתה, אתה לא אני, עובר <coughs> השל בבית השלישי לתיאור, לתיאור עצמו, של עצמו, אוקיי? וכאן הוא מתייחס לסתר פנים של עצמו בפני עצמו, אוקיי? הוא מתאר מעין ביטול עצמי. פניו מסתתרות, הפנים של אשם מסתתרות תחת מיליוני מסכות. הוא מדגיש שבקושי הוא מסוגל לשמוע את קולו. בהמשך הספר יעסוק בעיקר בחוסר האפשרות לשמוע את קולו של אלוהים. והסיבה לכך תהיה ברוב המקרים העובדה המצערת שאלוהים אינו משמיע קול והסיבה לכך בשירים רבים תהיה שאלוהים אינו מעוניין ליצור קשר עם האדם. בשיר ראשון זה, שיר ראשון זה, אשר מעוניין להדגיש שהסיבה לסתר הפנים היא הוא עצמו, כלומר הוא עצמו גרם לסתר הפנים של אלוהים. תראו אנחנו מדברים על אדם אה, כלומר שאתה אתה קורא את השירים, לא רק את השירים, אתה שואל את עצמך, רגע, מי זה? כלומר, כי הבן אדם ממש מתייחס אל עצמו במלוא הרצינות, ורואה את עצמו ממש כמו נביא, אוקיי? כי הוא באמת רואה את עצמו כמי שאמור באמת להציל, להציל בני אדם, אוקיי? ואו-טו-טו יהיו הנאצים, אבל לפני הנאצים הוא כבר... באמת הולך בכיוון הזה. עכשיו מה שלא אמרתי לפני כן, במקביל לספר השירים הזה שהוא כותב כשהוא נמצא בברלין, בווילנה לפני כן, הוא כותב עבודת דוקטורט, אוקיי? עבודת דוקטורט שלו היא על הנביאים, אוקיי? ולמעשה כשאתה מסתכל על ספר הנביאים אתה, אתה מבין גם שבין השורות, כלומר זה גם כן חלק מהמאבק הפנימי שלו עם המורשת החסידית okay, של המשפחה שלו. כלומר בספר הנביאים מה שאשל מדגיש זה באמת את ההבדל מבחינתו המהותית בין הנביאים לבין המקובלים לבין באמת בעלי המיסטיקה. אוקיי? Okay? כלומר והעניין שלו הוא באמת מה שמשובח מבחינתו בנביאים היא שהנביאים עסוקים ונותנים את כל כוחם כדי לתקן את העולם הזה, כדי באמת להציל כמה שיותר בני אדם, כדי לכוון כמה שיותר באדם, בני אדם אל צדק, אל צעקה וכולי. כלומר, ומבחינתו, השל רואה את עצמו ככזה, אוקיי? כמי שצריך לפעול כדי להפוך את העולם הזה לקצת יותר טוב. לא המון, אבל טיפה, הרבה יותר טוב, אוקיי? עכשיו, אה... עכשיו, אה... איזה... Eh, בשיר הראשון זה אשל מעוניין להדגיש שהסיבה לסתר פנים הוא הוא עצמו ובשני הבתים האחרונים של השיר קראתי את זה כבר אבל לא רואה, של השיר חוזר אשל ב, להדגיש את הזיקה העמוקה בינו לבין אלוהים אבל לא כבא, כבתחילת השיר כעת מתייחס אשל לכאב ממנו סובל אלוהים אוקיי okay? אלוהים סובל ואשל אומר בגללי אוקיי okay? למה בגללי כי אני לא כמובן אני לא מילאתי את התפקיד שאמור הייתי למלא, ואז אלוהים סובל, אוקיי? ייתכן מתוך ההקשר שסתר הפנים של אשל מפני עצמו הוא מקור הכאב, אוקיי? של אלוהים. מעיני אלוהים זולגות דמעות שמקורן בו, כלומר אלוהים גרם לאלוהים לבכות, ואף על פי כן הוא תובע מאלוהים לפנות אליו כשהכאב שלו, של אלוהים, מתעצם, כמו שכואב לו, שסבל מגיע כנראה לקטגוריות עצומות, אז הוא מבקש מאלוהים שיפנה אליו, אוקיי? Okay? אבל לאחר מכן מציג אשל שני שירים המבקרים בחריפות את אלוהים. הסיבה לכך הוא שאלוהים לא פועל כפי שאלוהים אמור באמת לפעול, בעיני אשל, אוקיי? Okay? בעולם של מטה מתרחשות פשעים איומים, ואלוהים אינו פועל למניעתם. לכן אשל תובע מאלוהים להעביר אליו את הכוחות שאין אלוהים מפעיל למניעת האסונות. כלומר שאלוהים יעביר לו את הכוח. את הכוח שבעצם אלוהים לא משתמש, לא עושה שימוש בה. הכוח הזה כדי להפסיק את כל האסונות בעולם הזה. אז הוא מבקש מאלוהים להעביר לו את הנשק, אוקיי? אין כאן ניסיון אפולוגטי להצדיק את דרכו של אלוהים. וסם הוא מצהיר שאם אלוהים אינו לא עושה את מה שהוא אמור לעשות הוא עצמו, אשל, ייטול את התפקיד. בצורה משפילה הוא תובע מאלוהים להתייצב בפני בניו כאבל, okay? אוקיי? כשקריאות הכאב והסבל והייאוש שלהם, של הבנים, של אלוהים, כלומר אנחנו, מושמעות. בשיר לאחר מכן, הביקורת מחמירה, ואשל תובע מאלוהים להרגיש, אוקיי? Okay? לפני כן, בשיר הראשון, הוא טען שהצבים שלו הצבים, אוקיי, הצבים בגוף, שהצבים שלו והצבים של אלוהים מאוחדים. כאן כבר אין אחדות מסוג זה בינו לבין אלוהים. הוא תובע מאלוהים להרגיש, כי הוא אינו מרגיש את מה שבניו מרגישים. עכשיו, בספר האחר, כביכול האקדמי שלו, על הדוקטורט שלו, כלומר, אחד הדברים בעצם המרכזיים, כאילו מחדשים, אולי לא מחדשים, שהוא טוען אלוהים לחלוטין לא כמו האלוהים של הרמב״ם, אוקיי? כלומר, אלוהים, התכונה המהותית והחשובה ביותר שלו זה הרגש, אוקיי? הפתוס, ההרגשה, ובאמת משבח בספר הזה את אלוהים על כך שהוא מזדהה באמת עם בניו. אבל כאן בשיר לא, אלוהים כאילו שכח לעשות את מה שהוא כתב בספר האקדמי שלו, אלוהים אמור לעשות, אוקיי? אוקיי, שכח. הוא אומר גם כן שאלוהים שכח את הלב שלו, שכח את הלב שלו איפה אצלו. הלב של אלוהים עכשיו נמצא בחזה של, של השל, אוקיי? ואלוהות באלוה, נטולת לב מר, מרחפת בשמיים, אוקיי? מבחינתו, מבחינתו ש, ש, לא, מדובר באסון שלא היה צריך להתרחש באין כאן אה, כאמור ניסיון להצדיק את אלוהים. אשל מתאר מצב היום שעשוי להוביל לאובדן כל תקווה, לייאוש, להתאבדות. שם השיר הרביעי הוא התאבדות, אוקיי? הוא התאבדות. המתאבד אינו מוכן לסלוח לאלוהים על הסבל שנגרם לו. לא מדובר על מתאבד בודד. אשל מדגיש שאלפי ידיים, אוקיי? פונות אל אלוהים בבקשת עזרה, הצלה, ואלוהים אינו מגיב. אוקיי? Okay. יש שירים, כמו בשיר דמעות אלוהים, בהם אשל אינו טוען שהאל אינו מרגיש. האל מרגיש, אבל רגשות אלה מורות על היעדר יכולת מצידו של אלוהים, חוסר יכולת הבחנה מצידו של אלוהים. אלוהים מזיל דמעות בגלל גורלם של אנשים שאינם ראויים לשום חמלה. לדבריו, החטאים של עניים קודשים יותר מהמסים הטובים של העשירים. Okay, זה נשמע סוציאליסטי, כמו... אבל זה חלק מהדברים מה... מה שאומרים לו לא בראש בתקופה הזאת. אוקיי? Okay? Okay. כלומר, אפילו אם ברצונו של אלוהים לפעול ולהזדהות עם האדם, הוא לא יצליח כי יאבד יכולתו של אלוהים להבחין בין טוב לרע, בין תמל לקדוש. והשיר האחרון של החלק הראשון חוזר בעוצמה לשאלה המופנית אל אלוהים, למה אתה לא עוזר? ולחוסר יכולתו של אלוהים להבחין. סביר שכאן בא לידי ביטוי גם הביקורת של השל כלפי משפחתו, שכן הוא טוען שאלוהים שומע את הניגון שמשמיע מקובל, במקום לשמוע את קריאות השבר של בניו, אוקיי? זה מענג את אלוהים באמת לשמוע את התפילות וכולי, אבל הוא אמור לשמוע משהו אחר, באמת את קריאות השבר, הכאב של הילדים. החלק השני של הספר מתחיל עם שיר ששמו אלוהים עוקב אחריי לכל מקום. לכתחילה היינו מצפים בעקבות שם זה שיתחיל כאן כיוון שונה מהנאמר לפני כן כי משם השיר ניתן היה להסיק שאלוהים מאוד מעוניין בגורל האדם ובגורלו של השל. אלוהים דואג כל כך לאדם שאינו מוכן להתרחק מהשל לרגע קט, אוקיי? אבל התשוכה, התחושה המתקבלת מקריאת השיר היא שאשל מבקש לברוח מפני אלוהות זו. לא בדיוק כמו בריכה שברך יונה, נכון? יונה הנביא, ברך יונה הנביא מהאל. לכתחילה היינו בצדק משווין בין אשל הצעיר ליונה. כי בבית, בבית השלישי אשל טוען שרצונו לנוח, לנטוש לרגע את המאבק למען תיקונו של העולם. יונה לא רצה לממש את הגזרה הצודקת של אלוהים. באשל מבקש רגע של מנוחה, אבל האל תובע ממנו להמשיך להיאבק. אוקיי? Okay? Okay? כלומר אלוהים הוא זה שתובע ממנו להמשיך למלא את התפקיד הנבואי הזה. אלא שבבית הרביעי של השיר הזה התמונה משתנה. אשל מתאר עצמו כמי שמצוי במין מסדרון, כמין okay? מסדרון ארוך. מסדרון ארוך שהוא העולם. הדימוי של מסדרון מדגיש את רגשי הבדידות העצומים הפוגרים את השל. והשל טוען שכשהוא מסתכל מעלה מתגלות בפניו הפנים נטולות הפנים של אלוהים. אוקיי? אתה יכול לעמוד פנים אל מול פנים, נכון? מול האל. אבל <laughs> מה שהוא אומר אלוהים אין לו פנים, איבד את הפנים. אוקיי? אין לו פנים. בין שיר זה לבין השיר הביקורתי הבא מציג אשל שיר המשבח את אלוהים. המעברים האלה, כלומר משיר שמשווע לשיר, לשיר שמקטר, באמת מצויים לאורך כל הספר. אוקיי? המעברים האלה ודאי מתארים את מה שמתרחש בנפשו. מהיחס הביקורתי כלפי אלוהים עובר אשל לשיר בו האל מתואר כישות כי שכלואה. אוקיי, okay, בתוך עצמה. אלוהים הוא אסיר, הוא אסיר, אלוהים באמת כלוא, הוא עורך בכלא. בשיר "אח אלוהים" ברודר גוט, אשל מרחם על אלוהים. אלוהים כלא את עצמו במבוכים אינסופיים, אבל אפילו כשהוא מנסה, אלוהים, לברוח ממבוכים אלה, לא יצליח. וכל רם אשל אומר לאלוהים, לאלוהים זה, אתה חושב את עצמך לאדון עולם וכל יכול אבל אתה לא okay? אוקיי אתה לא אלוהים חלק שני זה של הספר מסתיים בשיר שנשמע כהספד לאלוהים שם השיר הוא לאדון הזמן בשעה האחרונה אוקיי okay? זו קריאת הספד אוקיי okay? קריאת הספד לא רק לאלוהים זו מעין קריאת הספד לחלומות הפרטיות, הפרטיות של של עצמו לחסונות למטרות שלו וכו' החלומות הנבואיות שהובילו אותו מתחילת דרכו, אוקיי? לאלוהים הוא מאחל בשעת מוות זו חיי נצח נעימים, אוקיי? לאלוהים, חיי נצח נעימים שיהיו לו. הוא עצב אותנו, אוקיי? החלק הרביעי של הספר מתחיל בשיר ששמו הוא "ביני לבין העולם". כאן הוא מתאר את עצמו כמי שיודע שהוא עוצר בנפשו עוצר אדיר. אבל כוחות אדירים מונעים ממנו לתת לכך ביקוי. אלוהים הוא אשר עומד בינו לבין העולם. אלוהים מתואר כמי שחוסם את דרכו של השל, אוקיי? הביקורת כאן הוא לא רק כנגד אלוהים, אלא גם כנגד מסורת אבותיו. שכן הוא מתאר את רצועות התפילין, אוקיי? כמבטשות לכבול אותו. כלומר, רצועות התפילין הן כמו חוט, כמו שרשראות שקובלות את ידיו. לכבול אותו. ואת הרצועות, אוקיי. Okay. בשירים הבאים מתייחס לילדותו ולחלומותיו הנבויות. הכמיהה אל עתיד טוב יותר תמיד מילא את ליבו. לקראת סוף חלק זה של הספר הוא מכריז שאין, אין ברצונו אה, לתלות פוסטרים של אלוהים בקירות, ברחובות. הוא לא רוצה לתלות פוסטרים. אין הוא מוכן להכניע את עצמו למקובל, אוקיי? Okay, למקובל. אידיאלים רוחניים על ידי אחרים. שם החלק השישי, והוא האחרון, אוקיי, שם החלק השישי והאחרון בספר הוא תיקונים, אוקיי, השיר הראשון הוא אשמה, אוקיי? אשמה. הוא מתחיל בתיאור המצב האיום והעצוב בו אה, נתון העולם. מציאות בה אה, שוד ורצח הפכו לנורמה חברתית מקובלת. הוא מתייצב מול אלוהים. בטוען טענה ש... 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 שמאוחר יותר מנוסח שונה במקצת תהפוך למרכזית בהגותו. כולם אשמים, אוקיי? Okay? הוא אף אחד לא אשם. כלומר בספרות המאוחרת שלו זה באמת יהיה אחד המשפטים באמת המפורסמים שלו, אוקיי? Okay? הוא אמר את זה על וייטנאם, הוא אמר את זה על דיכוי השחורים, אוקיי, כולם אשמים או אף אחד לא אשם, כלומר כולנו באמת מוטלת אחריות ואי אפשר לברוח באמת מאחריות, אלא שכאן טענה זו היא שאלה, בשיר הרביעי, שיר ללא כותר לאור המציאות רק אלוהים עדיין מאמין באלוהים, רק אלוהים מאמין בעצמו, בעולם רצח, אונס אין כבר משמעות להבחנה בין טוב לרע. בפועל, ההבחנה זו נעלמה יחד עם אלוהים מהעולם. בשיר התשיעי, אף שיר ללא כותר, שואל אשל בשורה הראשונה, מי אמיתי יותר, אני או אלוהים? זאת לא שאלה רטורית, זאת שאלה הצומחת מתוך האכזבה, האכזבה של אשל מאלוהים. כאן הוא חוזר לטענה שהוא כבר השמיע לפני כן. האם אתה כל, כל, כל יכול אלוהים? אבל כאן השאלה יוצאת מפיו של נער צעיר. סביר שהשל מתייחס בזמן כתיבת שיר זה לשאלה ילדותית. ילדותית כי המציאות מורה בצורה ברורה שאלוהים איננו כל יכול. והשל מוסיף שיש לבחון כיצד פני אלוהים נקלטים ומשתקפים מבינינו. Okay? השירים, השירים האחרונים בספר מרכזים את הביקורת של השל על אלוהים. בשיר תשובה הוא דורש מאלוהים לסלוח על, חטא, על חטאינו כפי שאנו מוכנים לסלוח על החטאים שלו אוקיי אלוהים יסלח לנו אנחנו נסלח לו בשיר, בשיר אה, בקשה, הוא זוהם על הדממה האלוהית אוקיי על השקט הוא תובע מאלוהים להתגלות אחר מאות אלפי שנים של שתיקה אלוהים עצמו הוא אשר פוגע באמונה שלנו בו הדממה האלוהית היא כגיהינום, כי דממה זו היא מקור לייאוש. באשל טוען שכוח הייאוש חזק מכוח האמונה, אוקיי? כוח הייאוש חזק מכוח האמונה. בשיר תיקון חצות מוסיף אשל, אה, אה, מוסיף אשל שעל אלוהים אה, להכות על חטא שהוא חטא וחוטא בפנינו, ושואל למה אלוהים מבקש סליחה, אל, סליחה, למה אלוהים לא מבקש סליחה מאיתנו? הוא מסיים שיר זה בקביעה שהשכינה שהשכינה... יושבת כל לילה בחצות יושבת שבעה אוקיי? יושבים שבעה במקרה הזה השכינה יושבת שבעה בחצות על המוות של מי? על המוות של אלוהים על המוות של אלוהים אשל כלומר וזה לא ניטשה אוקיי? ניטשה, אבל האלוהים מת אלוהים איכשהו הרג את עצמו, או לפחות מהבחינה הזאת שהפך לא פעיל ולא כל כך רלוונטי עבור החיים של בני אדם. השאלה כמובן, האם אשל משנה את יחסו לאלוהים אחרי מלחמת העולם השנייה? התשובה היא כן ולא, אבל תשובה לשאלה הזו בהרצאה אחרת.